וידבר אדוני אל משה לאמור כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם ונתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקוד אותם ולא יהיה בהם נערף בפקוד אותם זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל בשקל הקודש עשרים גרה השקל מחצית השקל תרומה לאדוני כל העובר על הפקודים מבין עשרים שנה ומעלה ייתן תרומת אדוני העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט ממחצית השקל לתת את תרומת אדוני לכפר על נפשותיכם ולקחת את כסף הכיפורים

וידבר אדוני אל משה לאמור, ועשית קיור נחושת, וכנו נחושת לרוחצה, ונתת אותו בין אוהל מועד, ובין המזבח, ונתת שמה מים, ורחצו אהרון, ובניו ממנו את יביהם, ואת רגליהם, בבואה. אל אוהל מועד, יחצו מים ולא ימותו, עובר אשתם אל המזבח, לשרת, להכתיר אישה, לאדוני, ורחצו יביהם ורגליהם ולא ימותו, והייתה להם חוק עולם, לא ולזרעו לדורותם, וידבר אדוני אל משה לאמור, ואתה קח לך. בשמים מראש מורדרו חמש מאות וקינמון בשם מחציתו חמישים ומאתיים וקנבוסם שם חמישים ומאתיים וקידה חמש מאות בשקל הקודש ושמן זית תהין ועשית אותו שמן משחת קודש כל כך מרקחת מעשה רוקח שם משחת קודש יהיה, ומשכת אבו את אוהל מועד, ואת ארון העדות, ואת השולחן, ואת כל כליו, ואת המנורה, ואת כליה, ואת מזבח הקטורת, ואת מזבח העולה, ואת כל כליו, ואת הכיור, ואת כנו, וקידשת אותם, והיו קודש קדשים, כל הנורע בהם יקדש, ואת אהרון, ואת בניו תמשח. וקידשת אותם לכהנה אלי, ואל בני ישראל תדבר לאמור שמן. משחת קודש יהיה זה לי לדורותיכם, על בשר אדם לא ייסח, ובמת קונטו לא תעשו כמוהו, קודש הוא, קודש יהיה לכם. إِشْ أَشَرْ يِرْقَحْ كَمُهُ وَأَشَرْ يِتَنْ عَلْزَرْ وَنِخْرَطْ مِعَمَّوْا وَيُوْمَرْ أدوناي إِلْمُشَيْ قَحْ لِكَ سَمِّيْمْ نَطَفْ وُشْحَلَتْ وَحِلْبَنَا سَمِّيْمْ وُلْوُنَا زَكَا بَدْ وَدْ يِهْيَا وَعَسِيْتَ أُتَا قَتُورَتْ רוקח מעשה רוקח ממולח טהור קודש ושחקת ממנה הדק ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד אשר יוועד לך שמה חודש קדשים תהיה לכם והקטורת אשר תעשה במד כונתה לא תעשו לכם חודש תהיה לך, לאדוני, איש אשר יעשיך מוה להריח בה ונכרת מעמיו וידבר אדוני אל משה לאמור ראה קראתי בשם בצלאל, בין אורי ונחור למטה יהודה, ואמלא אותו רוח אלוהים בחוכמה, ובתבונה ובדעת ובכל מלאכה, לחשוב מחשבות לעשות, בזהב ובכסף ובנחושת ובחרושת אבן, למלות ובחרושת עץ לעשות בכל מלאכה.

ואת הארון לעדות, ואת הכפורת אשר עליו, ואת כל כלי האוהל, ואת השולחן, ואת כליו, ואת המנורה הטהורה, ואת כל כליה, ואת מזבח הקטורת. ואת מזבח העולה ואת כל כליו, ואת הכיור, ואת כנו, ואת ברדי הסרד, ואת ברדי הקודש, לאהרון הכהן, ואת ברדי בניו לכהן, ואת שמן המשחה, ואת קטורת הסמים לקודש, ככל אשר ציוויתיך יעשו, ויאמר אדוני אל משה לאמור, ואתה... דבר אל בני ישראל לאמור אך את שבת אותי תשמורו, כי אותי בני וביניכם לדורותיכם לדעת כי אני אדוני מקדישכם ושמרתם את השבת כי قد شيل خيم، محلليها، موت يومات هي... كلها عصبة... ملخة ونخرتها النفس هي، مقرب عمّيها، شاشة ياميم، يا ملخا الاخا، وبيومها شبات، شباتون، קודש לאדוני כל העושה מלאכה ביום השבת מות יומת ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם בני ובין בני ישראל היא לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת וינפש. וייתן אל משה ככלותו לדבר איתו בהר סיני שני לוחות העדות לוחות אבן כתובים באצבע אלוהים, וירא העם, כי בושש משה לרדת מן ההר, ויקהל העם על אהרון, ויאמרו אליו קום, עשה לנו אלוהים, אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר העלנו. מארץ מצרים לא ידענו מהיה לו ויאמר עליהם אהרון פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשכם ביניכם ובנותיכם והביאו אליי ויתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם فيَّيَوِّؤُ الْأَهْرَونَ فِي قَحْمِ يَذَّامَ فِيَ أَتْوَاتُهُ بَحِيرَةٌ عَيْرَ الْمَسِيخَ فِي אל לאלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים וירא אהרון ויבן מזבח לפניו ויקרא אהרון ויאמר חג לאדוני מחר וישכימו ממחרת ויעלו עולות ויגישו של עמים, וישב העם לאכול ושתו, ויקומו לצחק, וידבר אדוני אל משה לחרד, כי שיחת עמך אשר העלית מארץ מצרים, סרו מהר מן הדרך. אשר ציוויתים עשו להם ערל מסכה וישתחוו לו ויזבחו לו ויאמרו אל לאלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. ויאמר אדוני אל משה, ראיתי את העם הזה, והנה עם כשעורף הוא, ועתה הניחה לי, וייחר אפי בהם, ואכלם, ואעשה אותך לרועי גדול. ויחל משה את פני אדוני אלוהיו, ויאמר למה אדוני יחר תראה אפיך בעמך אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה למה יאמרו מצרים לאמור ברעה הוציאם להרור אותם בהרים ולכל אותם מעל פני האדמה שוב محرون أبى خذه النحيم على رعا لعمي خذ خال أبغا ليتحاقوا لإسرائيل عباده خا أشد نشبعت عليهم بخ ותדבר עליהם הרבה את זרעכם ככוכבי השמיים וכל הארץ הזאת אשר אמרתי אתן לזרעכם ונחלו לעולם וינחם אדוני על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו Va ye vayered Moshe, min ha har ushne, lu hot ha, be כתובים משני עבריהם, מזה ומזה הם כתובים, והלוחות מעשה אלוהים הם מה, והמכתב, מכתב אלוהים הוא חרוט על הלוחות, וישמע יהושע את כל העם ברעו, ויאמר אל משה

וייחר אף משה, וישלח מידיו את הלוחות, וישבר אותם תחת ההר, ויקח את הערל אשר עשו, וישרוף באש, ויתחן עד אשר דק, וייזר על פני המים, וישק. את בני ישראל, ויאמר משה אל אהרון, מה עשה לך העם הזה, כי הבאת עליו חטאה רדולה. ויאמר אהרון, אל ייחר אף אדוני, אתה ידעת את העם, כי ורע הוא. ויאמרו לי, עשה לנו אלוהים, אשר ילכו לפנינו, כי זה... משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים לא ידענו מהיה לו ואומר להם למי זהב התפרקו ויתנו לי ואשליחהו באש ויצא הערל הזה, וירא משה את העם, כי פרוע הוא, כי פרעו אהרון, לשמצה בקמהם. ויעמוד משה בשער המחנה, ויאמר מיל אדוני אלי, ויאספו אליו כל בני לוי, ויאמר להם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, « Si Mouish Harbo Ali עברו ושובו משער לשער במחנה והרגו איש את אחיו ואיש את רעהו ואיש את קרובו ויעשו ונלווי כדבר משה ויפול מן העם ביום ההוא כשלושת אלפי איש ויאמר משה מלאו ידכם היום לאדוני כי איש בבנו ובאחיו, ולתת עליכם היום ברכה. ויהי ממחרת, ויאמר משה אל העם, אתם חטאתם חטאה גדולה, ועתה אעלה אל אדוני, אולי אכפרה. بِعَدْ حطت خيم فيها شوف موشيه إل أضوناي أنا حتى عام هزيه حتى أغدوا لا ويعسوا لهم إِلَهِ ذهب وعتا إم تسا تام وإم آيين مَحَنِنَا مي أشر ويوم أدوناي المشي مي أشر حتى لي إم حنو مي سفري وعتا لخ هعام

אתה והעם אשר העלית מארץ מצרים אל הארץ אשר נשבעתי לאברהם ליצחק וליעקב לאמור לזעעך אתננה ושלחתי לפניך מלאך ורלשתי

هُرِبْ عِذْيَكَ مِعَلَيْكَ وَإِذْعَى مَا إِعَسَ لَكَ وَإِتْنَطْسِلُوا وَإِنْ إِسْرَائِلُ <سؤال> أَتْعِذْيَمْ مِهَرْ حُرِبْ وَمُشَيْهِ يَقَاحْ أَتْهَا أُهَلْ وَنَطَلُوا مِحُوْتْ لَمَّ حَنَيْهِ

פתח אהלו ודיבר אדוני אל משה פנים אל פנים כאשר ידבר איש אל רעהו ושב אל המחנה ומשרתו יהושוע בן נון נער לא ימיש מתוך האוהל "فَيُّو مِرْمُوشِي إِلْ أَدُوْنَاي رِئِي أَتَى أُمِرْ إِلَيْ هَا عَلْ إِذْ هَامْ هَزِّي بِأَتَى لُو هُدْعْتَنِي

وإذا عخا لما عن امتحين بعينيخا ورئي كي عميخا هجوي هزي ويومر بني يليخو وهاني حوتي لخ ويومر إلاف إم إن بنيخا هلخيم على תעלנו מזה ובמה يودع كي כי מצאתי אני ועמך, הלא בלכתך עמנו ונפלינו, אני ועמך, מכל העם אשר על פני האדמה. ויאמר אדוני אל משה, גם את הדבר הזה אשר דיברת אעשה, כי מצאת חן בעיני, ואזעך בשם. ויאמר הראה נה את כבודך ויאמר אני אעביר כל טובי על פניך וקראתי בשם אדוני לפניך וחנותי את אשר אחון וריחמתי את אשר ארחם ויאמר לא תוכל לראות את פניי כי לא יראני האדם וחי ויאמר אדוני הנה מקום איתי וניצבת על הצור והיה בעבור כבודי ושמתיך בנקרת הצור וסקותיך פי עליך עד עוברי והסיר אותי את כפי, וראית את אחורי ופניי לא יראו. ויאמר אדוני אל משה פסול לך, שנלוחות אבנים כראשונים, וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו. על הלוחות הראשונים אשר שיברת, והיה נכון לבוקר. ועלית בבוקר אל הר סיני, וניצבת לי שם על ראש ההר, ואיש לא יעלה עמך, וגם איש אל ירא בכל ההר, גם הצאן והבקר אל ירעו אל מול ההר ההוא, ויפסול שני לוחות. אבנים כראשונים וישכם משה בבוקר ויעל אל הר סיני כאשר ציווה אדוני אותו ויקח בידו שני לוחות אבנים וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרב בשם אדוני ויעבור אדוני البناء ويقرأ أدوناي أدوناي إل حنون وحنون إريخ

ויאמר הנה אנוכי קוראת ברית את כל עמך, אעשה נפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל <תקל> הגויים וראה כל העם. אשר אתה וקרבו את מעשה אדוני, כי נורא הוא אשר אני עושה עמך שמור לך את... אשר אנוכי מצווך היום, הנני רורש מפניך את האמורי והכנעני והחיטי והפריזי והחיבי והיבוסי, הישמר לך. פן תכרות ברית ליושב הארץ אשר אתה בא עליה, פן יהיה למוקש בקרבך. כי את מזבחותם תתוצון, ואת מצבותם תשברון ואת אשריו תכרותון כי לא תשתחווה לאל אחר כי אדוני קנה שמו אל קנה הוא פן תכרות ברית ליושב הארץ, וזנו אחרי אלוהיהם, וזבחו לאלוהיהם, וקרא לך, ואכלת מזבחו, ולקחת מבנותיו לבניך, וזנו בנותיו, אחרי אלוהיהן, והזנו את בניך, אחרי אלוהיהן. אלוהי מסך, לא תעשה לך את חג המצות. תשמור שבעת ימים, תאכל מצות, אשר ציוויתיך למועד חודש האביב, כי בחודש האביב יצאת ממצרים, כל פטר רחם לי, וכל מקנך תזכר. פתר שור ושה, ופתר חמור תפדה ושה, ואם לא תפדה וערבתו, כל בכור בניך תפדה, ולא יראו פניי רקם, ששת ימים תעבוד, וביום השביעי תשבות, בחריש ובקציר תשבות, וחג שבועות תעשה לך, ביקורי קציר חיטים וחג האסיף. תקופת השנה שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני האדון אדוני אלוהי ישראל כי אוריש גויים מפניך והרחבתי את גבוליך ולא יחמוד איש את ארצך בעלותיך לראות את פני אדוני אלוהיך שלוש פעמים בשנה לא תשחט על חמץ דם זבחי ולא ילין לבוקר זבח הר הפסח ראשית ביקורי אדמתך תביא בית אדוני אלוהיך לא תבשל גבי בחלב אימו ויאמר אדוני אל משה כתוב לך את הדברים האלה כי על פי הדברים האלה קראתי איתך ברית ואת ישראל ויהי שם עם אדוני ארבעים יום וארבעים לילה לחם לא אכל ומים לא שתה, ויכתוב על הלוחות את דברי הברית עשרת הדברים, ויהי ברדת משה מהר סיני, ושני לוחות העדות ביד משה ברדתו מן ההר, ומשה לא ידע כי קרן. עור פניו, ודברו איתו, וירא אהרון וכל בני ישראל את משה, והנה קרן עור פניו, ויראו מגשת אליו, ויקרא עליהם משה, וישובו אליו אהרון וכל הנשיאים בעדה, וידבר משה עליהם, ואחריכן ניגשו כל בני ישראל, ויצווהם, את כל אשר דיבר אדוני איתו בהר סיני ויכל משה מתדבר איתם וייתן על פניו מסווה ובבוא משה לפני אדוני לדבר איתו יסיר את המסווה עד צאתו ויצא ודיבר אל בני ישראל את אשר יצווה, וראו בני ישראל את פני משה, כי קרן עור פני משה, והשיב משה את המסווה על פניו עד בואו לדבר איתו.